מתפ"ש חורפים מאוד. היום החלק השני של צורות אימון כוח לסביבה החיצונית. כל מה שצריך זה מתח מגבילים. היום אנחנו נשתמש בגומיה. הגומיה הזאת, קישור למטה לרכישה של הגומיה בין 20 ל-40 שקל. היום אנחנו נלך על משהו אחר, 3 סטים או 5 לבחירתכם, כאשר אנחנו לוקחים שעון של 2 דקות, כל 2 דקות יציאה, ומה שנשאר לנו מה 2 דקות אנחנו נחים. בואו נתחיל.